حسبوا صدق محمد علو. דמיינו לעצמכם מה היה קורה במקום רק ללמוד תורה ולהתעסק במסחר, היהודים בגולה היו אומני לחימה. פרעות והרדיפות, ההתעללויות והפוגרומים, מי היה מתעסק איתנו בכלל? יש ללחימה שלנו היבט רוחני והיבט גופני כאחד. אך למדנה את בניכם קשת לחימה בכל כלי מלחמה למען ילחמו בניכם את מלחמות אחיהם המלך בעיבם. יש יהודי אחד שטוען שעם כל הכבוד לקונג-פו ולקראטה, לטאי-צ'י ולטאי-קוונדו, אנחנו היינו שם קודם. הערבים קוראים לי בן לאדן. זה יהושע סופר, או בכינוי שלו אלוף אביר. ראש שיטת הלחימה היהודית שעוברת אצלו במשפחה על פי מה שהוא מספר מאז ימי התנ"ך, תורת הלחימה, אביר. ראשי תיבות של אביר, אדוננו בורנו יוסנו רופאנו גם. אמונה, ביטחון, יראת כבוד ורחמנות. הקרונולוגיה של קרב באביר, אגרופים בעיטות, ירידה, ריתוק. א', ב', ב', ג'. אם אצל הגויים מחכים הלוחמים תנועות של בעלי חיים, בשיטה העברית של סופר, תנועות הקרב, מקורן באלף ב'. מ' מפדוחה, מ' מסדומה. האותיות הן הצורה של כל הבריאה. עין, פה, פה, סד. הצורה של אותיות התורה הם בכל דבר ביקום. בשביל מה להתאמץ? זה כמה. יהושע שהיה בעבר גם זמר רגעי בשם נייג'ל האדמו"רים, לעתים כמו עסק שחור וחומוס מטמטם, טוען שאביו הזקן השפיע עליו להפיץ את התורה הנסתרת, כיוון שיהושע עצמו אלמן ויש לו בת אחת בלבד. אז כדה, אני אדוני. לפני שמביאים בעיטות לפנים, פותחים כל אימון בקריאת שמע. תורת הלחימה הזו, שנראית כמו שילוב של צ'י קונג וצעד תימני, מושכת מסתבר חילונים גמורים לצד תלמידי חכמים. זה לא פחות חשוב מאשר להתפלפל בסוגיה, וזה אדרבה וזה עוזר להתפלפל בסוגיה. כשאתה מפעיל פה זה הרבה יותר נוח, בהרבה מובנים זה משחרר אותך, פותח אותך. כל הפרופסורים והמומחים שפנינו אליהם גם להיסטוריה של עם ישראל וגם לאומנויות לחימה, איך נאמר את זה, די סקפטיים באשר למהימנות הסיפור של יהושע על אומנות לחימה עברית עתיקה. מי שיחשוב שאני המצאתי דבר נפלא כזה לבד, זה מחמאה גדולה שהם חושבים שיש לי יכולת כזה, כי זה פשוט מגדיר אותי לגאון הדור. חשוב לזכור, כמעט כל אומנויות הלחימה החשובות בעולם המציאו לעצמם את המיתוסים וההיסטוריה, לפחות האביר משלנו. אז כמה שיותר יהודים יתעסקו בזה בעזרת השם, יחד עם שמירת השבת ועוד שאר המצוות, נביא את אויבינו לתבוסה אפילו בלי לגעת בהם. להיות לוחם זה להיות עם חלום.